לאט, החשמל עוד לא חזר, ונשאר לי רק נר אחד. אתה עם החבר'ה? כן, אמא, באמת הכל טוב מה איתך, לא לבד לך? מתוק שלי, אל תדע מכלום. התקשרתי כדי להיפרד כזה. אבא כבר אדום, הוא לקח כדורים, הוא לא יכל להחזיק את המעמד. אם אני אמות היום, נראה לי שאני אתחרט על זה שנתתי כל מיני אנשים להשפיל אותי ולא החזרתי להם. לא כיף פה. מה, יש סיבה לזה שאתה מגעיל? יש סיבה לזה שאת זונה? את עושה את מה שאת רוצה עכשיו? בשביל מה לעזאזל אנחנו עושים משהו. העתיד עוד לפנינו. לא רציתי לראות אותך. סליחה להבין את זה. אני איתך כל ערב. אני מתה עליך. שונא את עצמי. אני בת 24, ואני לא רוצה למות. את יודעת שאני אוהבת אותך, נכון? אני אוהבת אותך. בטח היא מגעילה אותי. יותר אינטימי להחזיק ידיים, ולראות את העולם מתפוצץ. עוד מעט נהיה שוב ביחד, אתה יודע. טוב, סבתא.